הפוני עכשיו בשלב שהוא כאילו ארוך מדי לשים ככה, אבל קצר מדי לשים לצדדים, אז... היי גייז, אז האמת שכל כך הרבה מכם ביקשתם שאני אעשה את הלוק איפור הנורא נורא קל ועדין שהיה עליי לפני כמה ימים, וראיתם את זה באינסטגרם, פשוט כולם ביקשו את זה. אז אמרתי לעצמי, איזו דרך נפלאה אחרי שהכרזתי על הדעה כל כך דרמטית בערוץ שלי, פשוט לחזור לעניינים ולחזור את המדריך איפור הזה. אז אני מבטיחה לכם, הוא קל, הוא זוהר, הוא קורן, הוא מהמם, ואפילו תקבלו סקופ קטן על מוצר חדש שבדרך, למרות שאני נורא נורא לא רציתי לשתף את זה עדיין, אבל זה באמת מה שהיה עליי, אז אמרתי אני אהיה נאמנה למקור, אז אני מראה לכם כמה דברים שלא רציתי להראות לכם. אוקיי, אז שמתי do not disturb and... let's start. אז המוצר הראשון שאני שמה היום זה משהו שנותן גלו מטורף לפנים, ואני לא רוצה, אתה יודע להסביר מה זה עדיין, אבל... it's amazing. אז ממש כמה טיפות מזה. מוצר שבדרך, אז אני לא אספר מה יש בתוכו ולמה הוא כל כך מדהים. פשוט באמת, אני משתמשת בזה כל יום. אז אמרתי, אני אהיה נאמנה למקור ואני אעשה את מה שבאמת עשיתי. כי נראה לי אחד הדברים שנורא נורא אהבתם, זה כאילו שהאור שלי היה נורא נורא קורן. אז, you know, gotta keep it real. ועכשיו לפנים, לפנים אני משתמשת בלביז' water tint של שנל. המוצר הזה סופר מיוחד כי כמו שאתם רואים יש מים וכדורים של פיגמנט, שכשאני שמה את זה על היד זה עדיין ככה מופרד, אבל כשאני לוקחת את המברשת ובעצם עושה תפיחות על גב כף היד, מתחילים לקבל את הצבע, זה בעצם מפוצץ את הפיגמנט. זה סופר סופר עדין, ממש מעט כיסוי. אם את לא אוהבת הרבה כיסוי ביום יום ויש לך אור יבש או מעורב יבש, שמנוני לא תאהבי, אבל מעורב מעורב יבש, או שאת פשוט אחת כמוני שפשוט מתה על גלו, את תמותי על המוצר הזה, את תעופי עליו, הוא מדהים. אפילו לא הייתי מגדירה את זה מייקאפ, כי זה לא, הוא לא מתנהג כמו מייקאפ, הוא פשוט עושה אור יפה. עכשיו כאילו בגלל הפוני, אני מין עושה מין דבר קטן כזה, אבל אני לא ממש מאפרת את את השם, את המצח, כי לא ממש צריך עם פוני. כאילו נגיד מה המוצר הזה עושה, אתם יכולים לראות כאילו בהבדלים בידיים. אתם רואים? כאילו הצד הזה פשוט נראה כזה smooth. It's good. I like it. טיפה לקונסילר, זה הקונסילר של פנטי. Where is the brush I need? Here you are. I knew I had you here. אני משתמשת במברשת The Duo Blends It. To blend it. טאפ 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 טאפ. כאילו פה תפיחות, ואז עם שאריות שעדיין על המברשת. ככה אתם יודעים. על העיניים, מי מתחת. Blend it out. המברשת הזו מושלמת. בעיניי המברשת הכי underrated שיש אצלי. כאילו אנשים לא מבינים כמה היא מדהימה. כאילו מי שקנתה כבר הבינה שהיא מדהימה, אבל... you know. ואני יכולה להבין את זה, כי זה כאילו קצת לא ברור, כאילו מה עושים עם מברשת כזו. אני יכולה להבין את זה. Contour stick של Makeup by Mario, טיפונת הצללה, ממש בקטנה, מברשת צ'יזלר וטשטוש. אני אומרת לכם, זה קל, ולפעמים האיפור שהוא הכי קל, הוא הכי יפה. ובהזדמנות הזו אני רוצה להגיד משהו. כל אחת יכולה לעשות את זה. לא צריך להיות מאפר מקצועי, זה משהו שאני כבר... כל כך הרבה שנים בעצם מנסה להראות לכם, דרך הערוץ שלי, אני עוברת חזרה לדיו ברנזל, דרך הערוץ שלי, להראות לכם שאיפור לא חייב להיות מסובך, לא חייב להיות משהו שצריך לשבור את הראש, זה קל, זה ברור שיש דברים שאנחנו צריכים לדעת, ולתרגל, ולנסות, ולפעמים יהיה יותר מוצלח, ולפעמים פחות מוצלח, אבל כל אחת יכולה, ואל תפחדו לעז. It's only makeup, מקסימום מורידים. עכשיו אני קצת יותר אחמם את הפנים שלי עם הלבז' שנל. האמת שזה מוצר שקניתי כשהלכתי לקנות את זה, לא תכננתי לקנות את זה, היה לי את ה... נראה לי אפילו עדיין יש לי אותו, רגע. או שאין לי אותו? מה זה? הייתי בטוחה שעדיין יש לי אותו. בכל מקרה, היה לי את הטן דה סולה, ככה קראו לו פעם. טן דה סולה היה לי כתום מדי. כשהייתי בחנות, אמרו לי על זה, וזה גוון חדש, שקוראים לו 395 טן דיפ ברונז. זה כאילו הכהה יותר, ואמרו לי שהכהה יותר פחות כתום, אז אולי אני אוהב אותו. להגיד לכם את האמת, הוא עדיין קצת כתום מדי, לדעתי. אבל לא נורא. אני לוקחת טיפה ממנו, עם BBP, ממש בקטנה,
ואני מחממת את הפנים. עכשיו זה נותן באמת healthy glow, במיוחד בחורף, מזג אוויר כזה, לא ראינו שמש הרבה זמן. אז בניגוד לקונטור, אתם רואים, אני לוקחת ממש מעט, זה מוצר קרמי, ואני פשוט שמה כזה על לחיים, לא קונטור, חימום, חימום. It is a healthy glow. אני אקח גם טיפונת עם מברשת קטנטנה, ונריץ את זה ככה ברפרוף בשקע העין. נותן לנו טיפה הגדרה לעין, וככה מחבר את כל הגוונים בפנים. לא הבנתי, פתאום שמש? תוך כדי גשם? יורד גשם, אשכרה יורד גשם ופתאום שמש. מה קשור? זה מוצר מהמם. יקר מדי למשהו, כי הוא טום פורד, אבל הוא באמת מהמם. מקבלים פה שני מוצרים באחד, איך קוראים לו בכלל? Cream and Powder Eye Color בגוון 06 Young Adonis. פה יש את הצללית קרם, אתם רואים? סופיה הכניסה את האצבע. ככה זה כשיש בנות, רוצות לגעת בכל האיפור שלי, מה? למעלה יש צללית אבקה שהיא בגדול רק נצנצים. אז היא מברשת פיינלי פור, אני לוקחת טיפה מהצללית קרם, ושמה את זה פשוט ככה על כל האפף. זה לא ממש נראה כמו איזה צללית חזקה, אבל זה נותן גלו וניצוץ בעיניים. נכון חמוד? I like it. ואז כזה עם האצבע אני לוקחת את הנצנצים מלמעלה ופשוט כזה מקבעת את זה. כי בכל זאת זה קרמי, אז אני רוצה לייבש את זה שזה לא יזוז. ליט מהפלטה שלי. היא מברשת השארפן פנסל ועושה הערה באזור הפנימי של העין. And now I am lit. אתם רואים איך הדבר הקטן הזה פשוט נורא נורא פותח את העיניים? ג'ל שקוף לגבות של בנפיט. ומה שטוב שמאז שיש לי פוני, אני לא באמת ממלא כל כך את הגבות. ממש, אבל ממש מעגלת ריסים. לוקחת מסקרה מאוד עדינה, הכי עדינה שיש לי, זאת של קווין קוואן, The Curling Mascara. אני מתה עליה, כי כאן נורא להוריד אותה. היא סופר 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 עדינה. ואני אגיד לכם מה, מאז שיש לי את המוצר שלי, את הסרום שלי לריסים, שמצמיח לי את הריסים והגבות בצורה מטורפת, אני כבר לא ממש צריכה מאסקרה מעבר למאסקרה עדינה. אגיד לכם את האמת. מבטיחה, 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 זה גם בדרך. אני יודעת שאני ממש מעצבנת שאני מדברת על מוצרים שכאילו עוד לא למכירה, אבל היי, לפחות ככה אתם רואים שאני באמת עובדת על דברים שכאילו... או, תוך כדי שאני מדברת, תראו מה עשיתי, like, what? why, אשלי? לא נורא, אני אראה לכם מה עושים עם זה, בגדול לא נוגעים בזה, כרגע בשלב הזה, אם אני אגע בזה, זה ימרח. אני אתן לזה להתייבש, ואז בצ'יט אני מורידה את זה, אז פשוט אל תתייחסו כרגע, אל תתייחסו. טוב, בכל זאת הגבות שלי צמחו בצורה היסטרית, אז אני מרגישה שכרגע יש לי צורך למלא פה למטה, כי זה פשוט לא נראה. הגיוני מה שקורה פה. לסומק אני משתמשת ב-Revlon Insta Blush Photo Ready סומק קרם גוון 300 Rose Gold Kiss. קניתי את זה בחול, לא בטוחה אם יש את זה בארץ, להגיד לכם את האמת. הוא נורא יפה כי יש בו, אתם רואים, רוז גולד כזה שימר זהב. עכשיו אמיתי ללוק שאתם ביקשתם שאני אראה לכם איך עשיתי, השתמשתי בפלטה הזו, זה שיתוף פעולה בין קרלי בייבל ו... איל מקיאז'. ואני אגיד לכם מה, מעבר לזה שיש פה יותר מדי פלסטיק וזה הדבר הכי לא טוב לאיכות הסביבה, אני לא ממש אוהבת גם את הפורמולה של המוצר בפנים, אבל היי, השתמשתי בזה, אז אני אראה לכם. לקחתי טיפה מזה שהוא ממש כתום מדי וכאילו לא בא לי לשים את זה כי זה הולך כאילו להרוס את הפנים שלי עכשיו, אבל לא נורא, I'm gonna do it כי כאילו זה מה שעשיתי. אתם רואים? Oh my god, כתם, כתום. כתם, אבל that's what I did. אז אני אשים קצת ממנו. ואני אנסה לא לגרום להכל לראות מכוער. אגב, את המברשות גם לא אהבתי עליהן, אבל בסדר. השתמשתי בסומק הזה, שהוא יותר מדי חזק וכתמי, אז אנחנו ניקח ממש מעט, ונשים קצת מעל. כמו שאתם שמים לב, אין פודרה יותר, כי לא צריך, קר בחוץ, האור שלי לא צריך את כל הפודרה, וזה מספיק כדי לקבע את כל הרטוב שמתחת. מה שממש אהבתי מקרלי בייבל ויל מקיאז' זה השילוב הזה של העיפרון והשפתיים. כולכם שאלתם אותי אם הגדלתי שפתיים או עשיתי הזרקות בשפתיים, אז התשובה היא לא. פשוט השתמשתי בעיפרון כדי להגדיל אותם.
אז זה עיפרון מהמם שלי למקיאז' בשם AI, שיתוף פעולה של קרלי בייבל. באופן כללי אני גם מאוד אוהבת את האפרונות שפתיים של איל מקיאז', כאילו שנים שאני אוהבת אותם. והאודם הזה מהמם, הגוון שלו מושלם, ואפילו יש כמו כוכבים וקונסטלציות. Do you say constellations? Like constellations? קונסטלציות? I don't even know. בקיצור זה על הליפסטיק וזה מהמם, קוראים לזה טורס, והמרקם מושלם. זה מט, אבל זה מט נעים. ועכשיו הגיע הזמן להוריד אותך, אז אני פשוט לוקחת את הספולי מהעיפרון גבות שלי, ו... There you go! ואם נשאר לי קצת אדום, בגלל ששפשפתי, לא קרה כלום, קצת קונסילר, וואלה! אז הנה האיפור הקורן ומהמם שהיה עליי, שכולכם ביקשתם לראות אותי עושה. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי!